יש יום אחד שכל אחד יצעק, וואי, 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 שכך הוצאתי מתחת ידי. יום אחד פרעו הרשע, שזה היצר הרע, ישחרר אותך. אתה יודע מתי זה? מתי היצר הרע עוזב? מתי הוא כותב, אני עזבתי, הוא משחרר חבל, הוא מתפטר, שהבן אדם מת. אחרי שבן אדם ימות ויראה מה יכל להשיג על ידי היצר הרע שלו, במלחמות שלו, איזה עולם הבא, איזה נצח. תראו בעולם הזה כמה אנשים מתקנים אחד בשני. באיזה שטויות, באיזה אבלים, באיזה אוטו, באיזה טרקטורון, באיזה אופנוע, באיזה בית. אח שלי, לך לסגולה, תראה קרבם בתי מועלי אדמות, תראה מה יש שם, איזה בתים. שיש, והבן אדם בפנים סגור חנוק. אין כלום. מה עבד כל החיים שלו? נשאר פה? הכסף, ולא לקח איתו כלום, לא ירד אחריו כבודו, כי לא ומותו ייקח, הכל ירד אחריו כבודו. מה הוא כן לקח איתו? רק תורה, מצוות ומעשים טובים בלבד, שבהם הוא זלזל. וואי, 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 אדם עומד וצועק, בואי נה, יכולתי להניח תפילין, היה חסר לי כלום, היה לי ידיים, יכולתי להתפלל, יכולתי ללמוד תורה, יכולתי לשמור שבת, יכולתי לשמור תרת משפחה, יכולתי לשמור תרה וצניעות, קדושה, יכולתי לעשות הכל. לא הבנתי את הערך של זה. רבותיי שמבינים, הערך הכל נהיה קל. אני אמרתי לכם פעם, אמרתי למישהו, למה אתה לא שם ציצית? הרב חמלי, ובחורף, קר לי. בחורף לא, מה עכשיו? אמרתי לו, עזוב שטויות, אין לך ערך למצווה. אמרתי, למה אתה מדבר ככה? פשוט שאין לך ערך למצווה. אין לך ערך למצווה. היית עושה את זה. אמרתי לו, תראה לך, שביל גייטס עכשיו מגיע לארץ, הוא מסתכל ורואה, איזה יופי, הוא נתלהב מאוד, הוא ראה דתי, ויש להם איזה ציציות כאלה, זה זאת ברוח. וואלה, אהבתי את זה. בא אליך, אומר לך, תשמע, אם אתה שם ציצית, אני מתלהבתי מזה, אתה מקבל ממני 10,000 דולר לשעה. אתה שם ציצית או לא שם ציצית? אמרתי לו, אתה תגיד לו, תשמע, אני יכול לשים 40 ציציות כמו הרב קוק? זה מה שאתה תשאל. לא יהיה לך חם? תאמין לי שלא יהיה לך חם. לא יהיה לך חם. אתה יודע למה? אתה יודע. איזה חם, אח שלי. בואי נע. תעשה חשבון, 40 ציציות כפי 10,000 דולר. זה 400,000 דולר. אתה יודע מה זה? 400,000 דולר בשעה. תגיד, אתה משוגע, אני תוך שבוע קונה את פתח תקווה. אתה מבין על מה מדובר פה? רבותיי, זה מה שאמרתי, זה אפילו לא בדיחה. כי שנייה אחת שאדם שם ציצית עליו, זה נצח. כתוב בחז"ל ששכר במצווה בעיה על מלאכה. זאת אומרת, אם השם ייקח את כל העולם עכשיו, את כל העולם, את כל הגלובוס, כל הכסף, הזהב, מה שיש פה, אוניות, הכל שלך, זה לא מספיק לשלם על מצווה אחת. בקטנה ביותר. אז איך אתם מסבירים את זה שאדם עדיין לא עושה את זה? אין לך ערך. אתה לא מעריך.